שלום לכם ושלום לכל מי שמנהיג ורשום בערוץ שלי ביוטיוב לחי ולברוכת. אז כמו שאמרנו היום, שכל התשובות האלו זה יהיה תשובות ביטחון לגימל תמוד, שבעצם בגימל תמוד קרוב לשני דברים. אחד זה שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. והדבר השני זה שבגימל תמוד שחררו את הרבי הריין לקטרמה. והדבר השלישי זה שבגימל תמוד לפני 26 שנים הפסקנו לראות את הרבי בגשמיות. וכמו שאמרנו היום, שאף על פי שאנחנו בגשמיות לא רואים את הרבי, זה לא אומר שהרבי חס ושלום לא איתנו. זה שאנחנו בתור אנשים גשמיים לא רואים את הרבי, זה לא אומר שהרבי לא איתנו. 26 שנים אחרי גימל תמוד, לאט לאט רואים ומגלים ומבינים שגם 26 שנים אחרי זה בכל זאת הרבי איתנו. וכמו שהרבי אמר על הרבי הקודם, שהוא בו חיים בלי פה, בלי פסטלך. שהרבי חי איתנו. וכמו שאמרנו, שנלמד כל יום קטע מהמאמר האחרון שהרבי חילק. אז אמרנו שנלמד כל יום קטע מהמיימר האחרון של הרבי. מהמיימר האחרון שבעצם הרבי חילק לנו. אז באות הראשונה הרבי שואל כמה שאלות. השאלה הראשונה שמוצר רבינו הוא בעצם השליח של הקדוש ברוך הוא כדי להעביר עלינו את כל הדברים. אז למה כתוב ואת תשווה? למה?
Hatta da כל העלאת של כל הנרות זה היה אמור לעשות על ידי אהרון, שהוא היה הכהן הגדול. אז למה כתוב הוא צריך להביא את השמן למשה ולמה כתוב שמן זית דווקא לתת למאור? הרי לכאורה בתורה היום צריכים להגיד שמן זית דרך להעיר ועוד שאלה ארבע שאלות בעצם הרבי אומר פה במיימר גם צריך להבין זה בפסוק שלאחרי זה נאמר מערב עד בוקר וכאן נאמר לאלה שניר תמיד עכשיו התחלנו את האותו שנייה ומבוא יער תקופת קדוש השמה ערב וחמיד מר במאמר היה ידוע דברמת חלבותי בין היהודים שנאמר בפורם קטון תפרס פייזן דציבו תשא וסבתו וחיבור וזהו ועד תשא ותשא ישראל שמושה ומקסר ומחבר את בני ישראל עם אורן סוף עם הקדוש ברוך הוא אז בעצם מאמץ רבינו הוא הממוצע המחבר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ואז ידין שמש מנפיע לישראל שמכאן שרקתם עם אורן סוף על ידיד נאסו יתרן וסופו במשל ועל ידיד שמנסה רבינו ובפרט ובמיוחד מויש רבנו שבכל דור ודור שבדור הזה מויש רבנו זה הרבי שכתב את הספרים האלה שרואים פה מעליי אז על ידי זה שמשה רבינו הוא מחבר ומקשר אותנו עם הקדוש ברוך הוא אז על ידי זה הוספה ויתרון במשה רבינו דמי שווי ישראל הם דוגמת רץ ורגל כמו שכתוב שיש מי שלף רוגלי המצרון הכי בקרבי
דוחה לנסוע עם הרגליים זה מישהו. ומישהו הוא הראש שלנו. וכמו שבא אתם מבקרים מלכים מצרים למקום שרת מסודת מי הנה היא יכול להגיע לנשם אותו הדבר אנחנו בבבים שרבים מה אתה עושה? שידור? בהצלחה. זה דבר אנחנו באמת רבינו. זה יום מסכותו. תשמעי אשר לפורג לי המשר נלך בקרבי שלי ידי רק דיים נמשך הגלוי דענך בקרבי שימשי ודי ובאת תשבת בני ישראל ויקחו לכות שמנזאת ורגלנו זה על ידי שמי שישב ובכל זאת את בני ישראל למרנסוף על ידי שיביאו בני ישראל שמדברים למי ש ויקחו לכו שישב ותשבתו במי ש אז נגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה של ביקורת ממש נזכה לשמוע תואר החדש מלכתנו את התואר של הרבי ונתקיים שהרבי התוועד איתנו בעיר הקודש, בהר הקודש ובבין שמק לדעת השלישי ותכף מיד ממש לחיים ולברוכים